אני קצת רוצה שתבין את ה-state of mind של תצפיתנית, של לשים אותנו ומעצבים אותנו, לראות בכל דבר משהו חשוד. כשאני מסתכלת במצלמות ואני לא רואה חמור, אני לא רואה כלב, אני לא רואה עגלה, אני רואה איזשהו כלי שיכול להעביר עכשיו מטען, שיכול להעביר עכשיו אמל"ח, שיכול להעביר עכשיו כל דבר שיפגע בצבא. והם פשוט מחדירים למוח בצורה סיסטמטית שכל דבר הוא מסוכן. כל דבר, אם יש עגלה וחמור, 99% שיש שם משהו לא בסדר. והם פשוט מלמדים אותך איך לחשוד בהכל, לא לפתוח, זאת אומרת, אסור לך לפתוח בהם. אסור לך לחשוב שהם אנשים בסדר, קשי יום שמנסים לשרוד במקום סגור. השיקול דעת של תצפיתנית אם לדווח או לא לדווח, הוא קריטי. כי ברגע שאני מדווחת, זה יהפוך למשהו, זה יהפוך לאירוע. זה מישהו ש... זה כוחות אחרים שצריכים עכשיו ללכת ולבדוק מה העניין, ולרוב, הם לא יכולים באמת לבדוק, הם נמצאים כמעט קילומטר מהבן אדם, אז הם יראו. או הם, כי זה הדבר הכי בטוח מבחינתם שהם יכולים לעשות. הם לא יתקרבו עכשיו וידברו איתו. עדיף לראות. זה בטוח, בטוח לצד הישראלי הרבה יותר מאשר לנהל שיחה נגיד. ותמיד זה חשוד, תמיד זה משהו חשוד, תמיד כל אבן, את תסתכלי עליה 5 דקות לראות אם זה באמת אבן או אולי משהו ממש מוצלח שהם הצליחו להסתיר. כאילו אין שגרת חיים, זה לא בן אדם שבא לזרוק את הזבל החוצה מהפחון שלו. זה מטען.